فرحنا ان شاء الله تدوم تلميت فيك جميع الاحباب يا فرحنا ان شاء الله تدوم وتلمت فيك جميع الأحباب لميتنا لكل اليوم لميتنا لكل اليوم واحضر من كان غايب ليلى ليلى الله والفرح مثل احباب وجيت من كل قبيله وليت جمال سكر عليتنا علينا خمسه وخميس ويا مبرك هذه الليله لمت الاحباب وجيت من كل وليت جمال سكر عليتنا علينا خمسه وخميس يا مبرك هذه الليله لمت الاحباب وجيت من كل اعمالا وليت الجواد السلسلة والمنقلة خمسة وخميس اطلع زيد الرجالة هي هي وما نخوها لا هي بنت الحجبة والشعور خلنجية شبحوا الابواب وزودوا عروس البيا دمت الاحباب وجهدوا هو هو وما نخوه الا هو كيف نشوفوا تنزاد في قلبي قوة ابن شوف وتنزاد في قلبي قوة لمت الأحباب وجت من كل منا وليت الجواد سلسلة والمنقلة خمسة وخميس طلع سيد الرجالة يا
يديني ما حلالي فرحوا بالعوادة الله لا يقطع الوعادة ونخاف علي خمسة واللي خميس علي ويديني ما حلالي شعرها شعرها زيد يعرس ويبكر بولايد وين خاف علي خمسة واللي خميس علي عروستنا تعرف تمشي عروستنا تعرف تمشي في واد حامل زعلوا سعدها يزيدوا كامل ونحبوها ونعزوها والعروسة جابوها هيا قول بالكراسي ان شاء الله ما يمضوا ما تقتش واشي وين خاف عليك الخمسة والخميس عليك شلام لخم ותודה שאתם שוב איתנו אנחנו השבת בפרשת יתרו אנחנו נתבשמנו מהשירה של אחד מגדולי זמרי טוניס, שלום בוכניק. עוד נחזור ונשמע אותו. אפשר לתת לו בהחלט מחיאות כפיים יחד עם להקת הבית שלנו. אנחנו בשבת מיוחדת, נכון שכל שבת וכל פרשה היא מיוחדת בפני עצמה, אבל דווקא השבת הזאת, הטוניסאים יחסו אותה לעצמם, ואנחנו לא צריכים הרבה סיבות כדי לחגוג, אז אנחנו עיניכם הרואות, אנחנו עוד מעט נתבשם מהפקיילה ומהפריקסה ומהיויו ומהדבלה, בקיצור מכל הקלוריות הנהדרות הללו, אנחנו נגיע להם בהמשך, אבל ברוכים הבאים ושוב, תודה שאתם איתנו. הפרשה פותחת במילים, וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה את אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו. מה הקשר של יתרו לפרשה שלנו? ומה הוא יעץ למשה? מלבד יתרו מתרחש גם אירוע דרמטי במיוחד, מעמד הר סיני. שימו לב אלו מילים בורא עולם מרעיף על עם ישראל לפני המעמד הזה. אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי ישרים, ואביא אתכם אליי, והייתם לי סגולה מכל העמים, ממלכת גוהנים וגוי קדוש. תקראו לי אולי סנטימנטלי, רגיש, ואני חושב שהטקסט הזה הוא חזק מאוד, ובכל פעם שאני קורא אותו, ואני קורא אותו הרבה פעמים, אני מתרגש כולי לפעמים עד מאות, הבטחה כזאת מהשם יתברך לנצח נצחים לעם ישראל, מה יותר מזה? בנימה מרגשת זאת, אני רוצה לפנות לרב היקר שלנו, הרב הסוס, רב התוכנית, שלום בוכני, כמו שכבר הצגנו אותו, הרב אייל ישראל שטרנליב, הסטנדאפיסט יעקב חמו, ודוקטור שמעוני היקר. ברוך הבא. נעים מאוד, תודה. הרב הסוס, עצה מהפכנית נותן יתרו למשה. מה הייתה העצה הזאת? מה הייתה העצה, וגם מה חשוב לומר אותה לפני מתן תורה? הרי זה מחלוקת תנאים, האם יתרו הגיע לפני מתן תורה, או לאחר מתן תורה. והראשונים מתחבטים בזה. הרמב"ן לדוגמה מביא ראיות שבאמת הוא הגיע לפני מתן תורה, האבן עזרא לעומתו אומר שלא, מה פתאום, הגיע שנה אחרי מתן תורה. חשוב לנו להודיע מה היה עם יתרו, ומה קרה איתו, ומה הוא הציע, וחייבים להגיד את זה לפני מתן תורה. אז כמו ששאלת, שאלה טובה מאוד, מה מציע דבר ראשון יתרו למשה רבנו? משה רבנו יושב מהבוקר עד הלילה ודן את עם ישראל. כל הדינים, כל ההלכות, כל הדיני הונאה, דיני שכנים, כל הדינים, הכל. משה רבנו הוא הדיין, הוא השופט, הוא המלך, הכל נסגר אצל משה רבנו. ויתרו,
רואה את המצב הזה ואומר לו, נבול תיבול, אתה וכל העם אשר עומד, מה אתה עומד מהבוקר עד הלילה? בוא תיקח עצה, תעשה שרי עשרות, שרי חמישים, שרי מאות, שרי אלפים, ותסדר ככה את הדיינים כמו שצריך. אז מה הוא עשה שם בעצם? הוא נתן יצא שיש 600 דיינים, הרי היה 600 אלף מעם ישראל, גברים, לבד מנשים וטף, והוא חילק את זה בצורה כזאת, שיש 600 דיינים לכל 1,000 אנשים, ויהיה 6,000 דיינים לכל 100 אנשים, ויהיה 12,000, אחד לכל 50 אנשים, ויהיה 60,000 לכל 10 אנשים. לכל 10 מעם ישראל. וככה הוא מחלק את זה, יהיה בתי דינים של 10 אנשים, ושל 100 אנשים, ושל 50, ככה זה יהיה מסודר יותר, וככה יוכלו לטפל בעניין הרבה יותר טוב. וזה באמת עצה טובה. השאלה הראשונה שצריך לשאול, מה משה רבנו לא ידע את העצה הזאת? מה משה רבנו יש לו עניין לשבת מהבוקר עד הלילה לעבוד? אז בעצם יש פה יסוד גדול כהקדמה למתן תורה. לפני שאתה בא לקבל תורה, בוא תראה מה קורה עם יתרו. דבר ראשון, יתרו מודה על האמת, היחיד מכל אומות העולם. כולם שמעו את מתן תורה, כולם שמעו את מלחמת עמלק, כולם שמעו את קריאת ים סוף, כולם שמעו את יציאת מצרים. אבל היחיד שמגיע זה יתרו. תדע לך, שמעת משהו אמת, תודה על האמת. תגיד, זה נכון, אני מהיום מתחיל להתנהג לפי האמת. זה יתרו מלמד אותנו דבר ראשון. אז לפני שאתה מקבל מתן תורה, תדע לך, כשאתה מברר ומגיע לאמת, תודה על האמת. דבר שני שיתרו בא מלמד אותנו, נראה מה זה. אורח שמגיע מאומות העולם ומתקרב לעם ישראל, כבר מקבלים ממנו עצה ותושייה. משה רבנו שומע בכל יתרו, בהוראת השם יתברך כמובן, אבל הוא כבר אפשר לקבל ממנו עצה. נתאר לעצמנו מה אנחנו, שאנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, יכולים לתת עצות טובות ויקבלו מאיתנו. והדבר השלישי שאמרנו, שמשה רבנו בעצם ידע את העצה הזאת, רק הוא ייסד לנו יסוד אחד גדול. אם אתה מקבל משרה כלשהי, לא משנה מה, זה יכול להיות מאבא שמקבל ילדים, או מרב של ישיבה קטנה, או מרב של ישיבה גדולה, או מהרב הראשי לישראל. אתה מקבל משרה, יש לך את הכוח לעמוד במשרה הזאת. אין תעודה להורות, לא לומדים את זה בשום מקום. איך אני אהיה אבא? 10 ילדים, 12 ילדים, איך אני אסתדר? אם קיבלת אותם, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את הכוח לעמוד בזה. היה צדיק גדול, קראו לו רבי ירוחם ממיר, הוא היה משגיח בישיבת מיר. הוא אמר, אני הראיה שאם הקדוש ברוך הוא רוצה, גם מטאטא יכול לראות. אמרו לו, מה? הוא אומר, אני אמסור שיחות? אני לא יודע לדבר מול ציבור. אבל מאז שאמרו לי, כבוד הרב, אתה המשגיח, באתי ונפתחו מעיינות החוכמה. אם אתה מקבל משרה מן השמיים, הקדוש ברוך הוא ייתן לך את הכוח. זה הקדמה למתן תורה. שלושה הדברים האלו, העיקריים, להודות על האמת, וכמובן שמתי שאתה מגיע כבר מקבלים ממך עצה, והדבר השלישי והחשוב ביותר, שאתה מקבל דבר, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח לעמוד בזה. ואפשר לעמוד בכל המצוות שבתורה. אם קיבלנו את זה, אפשר לעמוד בזה. אמן. חזק מאוד. אז אם ככה העצה להציל סמכויות הייתה מסתבר במבט לאחור לא רק מצוינת, אלא חיונית ביותר. למה באמת חשוב להציל סמכויות? איך מנהלים נכון חברה או ארגון? איתנו דוקטור ברוך שמעוני, מייסד וראש התוכנית לייעוץ ארגוני בבר אילן. תודה שהסכמת לבוא אלינו. תודה, אני שמח להיות פה. אני חושב שגם אתה שמעתי דברי חוכמה עד עכשיו, ואני חושב שהכוח בדברים שלך זה שבעצם ניתנה כוח לאדם, ומתוך האמונה ניתנת לו כוח גדול יותר. אני רוצה להסתכל על זה מזווית אחרת, מזווית יותר סוציולוגית, יותר חברתית, וכמובן לא לשכוח את עם ישראל ולשכוח אותנו. אני חושב שהרעיון של ההצלת סמכויות, של חלוקה לשרי אלפים, מאות, עשרות, חמישים, עשרות, יש בה מן הורדת העומס על האדם המסכן הזה במרכאות, שהיה צריך להוציא את כל הדברים אל הפועל. אבל יש גם איזה מסר דמוקרטי ששייך לעם הזה שאנחנו שייכים אליו. עם של ויכוח, עם של 70 פנים לתורה, עם של 70 פנים לכל דבר, עם של פרשנות. ואני חושב שאם אני חושב על יתרו, אני חושב שזה היועץ הארגוני היהודי הראשון, שבעצם הפיץ את הדמוקרטיזציה. מעבר לרעיון הפרקטי שבו נוריד מעליך את העומס,
שים לב, זה כבר, הכוח הוא כבר לא אצל המנהיג הדגול. והמנהיג הוא דגול, הוא המנהיג הראשון, הוא המנהיג של העם היהודי, הוא הוציא את העם היהודי מעבדות לחירות, ועכשיו שים לב איזה עצה הוא מקבל. בוא תבזר את הכוח שלך. תגידו לי, כמה מנהיגים היום מוכנים לבזר את הכוח שלהם? ואני חושב שזה הכוח, ואם אני חושב על דמוקרטיזציה, ועל פלורליזם, ועל הנכונות לשמוע דעות אחרות בעם היהודי, צריך ללכת לשם. אני חושב ששם זה התחיל, אני חושב ששם עבר מסר, ואני רואה יותר את הפילוסופיה הרעיונית, לא פחות, נקרא לזה יותר, מאשר את האמת הביצועית. ואני חושב שבאמת יתרו פה עשה מעשה נפלא, שהוא תיר. נקודה אחת נוספת, אם אתה מכיר. יכול להיות שאם היו לנו מנהיגים כמו משה רבנו, אז הם לא היו מפחדים להציל סמכויות. אני גם חושב, אני לא רוצה להגיד שום דבר. מנהיג כמו משה רבנו, מנהיג ללא חטא, מושלם. אני מסכים לחלוטין, אבל העולם כיום הולך דווקא לפחות דמוקרטיזציה ויותר אוטוקרטיה, יותר מנהיגים חזקים וכולי. אולי צריכים את זה, אבל בוא נחזור רגע. יתרו הרי יכול היה לבוא ולהגיד לו, תשמע, תראה איזה אומס, תתחיל להרביץ בהם עונשים, תתחיל להרביץ בהם. הוא יכול היה ללמד אותו להיות מנהיג אוטוקרטי. אחמדינג'אד. לא יודע, יכול להיות, מנהיג אוטוקרטי. ואני חושב שהרוח שמנחה אותנו מקדמת דנה, ואולי יתרו בא איתה, ואולי זה קשור למתן תורה, היא רוח דמוקרטית. וזאת ההצעה שהוא נתן, הוא לא נתן הצעות אחרות. ואני כיועץ ארגוני אומר לכם שזה הדברים העדכניים ביותר במחקר ובפרקטיקה היהודית היום. אנחנו מלמדים דמוקרטיזציה, אנחנו מלמדים ביזור וכדומה, וזה באמת הופך ארגונים ליותר טובים, וארגונים מצביעים על זה. יש לנו זכות על זה. כל זמן שנמצאים בתוך הקו. בהחלט. זאת אומרת, יש 70 פנים לתורה, אבל זה בתורה. זה כמו בצבא, יש בצבא את הרמטכ"ל ותחתיו, יש מלא מלא, אז הוא לא יכול להיות מפקד על כולם בבת אחת, יהיה פה בלגן. נכון, אבל אם אני חושב על המשיכיות, תמרשה לי, אם אני חושב על המשיכיות של העם היהודי, אחד הדברים אני חושב שמרזיקים את העם היהודי זה הוויכוח. כלומר, אם לא הם מתווכחים, והייתה עמדה אחת, אז איפה הם? אני לא מסכים איתך בדבר הזה. לא? זה כבר ויכוח. זה בכוונה מה זה. זהו. לך עם זה. אוקיי, אנחנו נחזור ונדבר, זה מעניין מאוד, זה באמת נושא מעניין מאוד ומרתק מאוד. אבל אני עדיין, אנחנו דיברנו בהתחלה על סעודת יתרו, והאמת קשה קצת לתפקד עם הריח הנהדר הזה של הפקאי לפה. אני רוצה לפנות שוב פעם לשלום בוחניק, להגיד לך תודה רבה שהגעת אלינו. כבוד גדול. כבוד גדול לאולפן, כבוד גדול לעדה הטוניסאית, לעם ישראל בכלל, אחד מגדולי זמרי טוניסיה. תודה רבה, תודה רבה. ממש. אני אדם כמו כולם. בגלל זה אתה מיוחד. אין לי שום, תראה, הענווה זה דבר שזה נותן קדושה לאדם עצמו. הוא מרחיק אותו מאויב. מרחיק אותו מדברים רעים, מרחיק אותו מעניות, מרחיק אותו... הענווה עושה את האדם אהוב על כולם. אפילו שאני, למשל, ואתה והוא, יש לנו מיליארד דולר בבנק. אני אסור לי להראות שאני עשיר. כשלוקח את העניות, לא יהיה לו אף אויב. כי אם אתה אומר אני עשיר ויש לי ויש לי, יש לך אויבים, כל אחד מחכה מתי שתקבל מכה, מתי שינו מכה, לא. הענווה עושה אותך כאדם רגיל ופשוט, ולכן בגלל זה, לפי דעתי, למען זה, משה רבנו הוא הרי, הוא שקיבל את התורה. ענב מכל אדם. כי הוא איש ענב. הם אומרים, לפי מה שלמדתי פעם באור תורה, אצל רב רבי אליהו אלגז, הוא אומר שההרים רחדו חיילים וגבעות כבני סום. אתה בסדר, ההרים רחדו כולם, הר סיני לא זז. אמרו לו, למה אתה לא רוקד? התורה מגיעה, למה אני ארכה? אני הכי נמוך. אני יודע שהתורה לא תבוא עליי, תבוא על... קדוש ברוך הוא חלו, אמר לו, בגלל זה שאתה ענב שבהרים, תרקוד, ועליך תבוא התורה. ולכן זה נוצר. בגלל זה יתרו נתן למשה רבנו את הבת שלו, כי הוא ראה אותו איש ענב. הרי אומרים שהוא היה רואה את הצון של יתרו. ולכן הענבה היא שווה את הכל. תגיד רק בן אדם שבן אדם שהוא הולך בדרך ואומר, אני פשוט, אני אומרים לי, לא רק בכל מקום, גם בתוניס, כשאני נכנס לאיזושהי מקום של זמרים,
כל הנגנים עומדים. למעלם ג'ה, אומרים בערבית, למעלם ג'ה, המסטרו הגיע. אומרים, רבותיי, אני כמוכם, כמו כולכם. והם אומרים, איך? יהודי כזה אומר ככה, אנחנו יודעים עליו שהוא חזק. אומר להם, אין יותר טוב מה שזה. הענבה היא הכל בכל. אני רוצה ברשותך, שלום, לחזור, קודם כל, יישר כוח. דבר שני, אני רוצה ברשותך לחזור דווקא לטוניס, בתור ילד. כן, כן. אתה למדת בתלמוד תורה, באור תורה, כן? כן, כן. בטוניס עצמה. כן. אתה זוכר, לדוגמה, את סעודת איתרו בתור ילד בטוניס? אני זוכר. איך הייתה שבת נראית שם? ההורים שלי חוסים, כולם, רובם. קודם כל, בטוניס, כשבסעודת איתרו, כל מי שיש לו ילדים הולך, קונה יונות. יונות, חמם. יונות, כן? ושוחטים יונות, הרב שוחט יונות, ועושים להם את הסעודה של סעודת איתרו, יונות על האש, כמו שאתם אומרים. והילדים, הילדים חייבים להגיד להם, אבא, אמא, למה אנחנו אוכלים בשר, אוכלים עוב, אוכלים דגים, מה פתאום יונה עכשיו? ילדים קטנים היינו אומרים, זה סעודת יתרו. מי זה יתרו? אז מספרי, אבא מספר, מה שלי היה הרי הרב. מספר לנו, מה היה עם יתרו, עם פושב. ואני אומר דבר חשוב, לפעמים המנהג הוא נותן בכלל, ועושים שמחה, אומרים למה עושים שמחה? הרי יתרו לא יהודי, לא. אומרים, יש בו קדושה, ניצוץ קדושה, לפי מקיפים שאמר כבודו. לכן עושים לו את הסעודה שלו, שהוא אמר את האמת על עם ישראל, שהוא אדם קדוש. עושים את היונות האלה לילדים על מנת לשנות להם, ועל ידי זה נזכרים שזה יעני ערב סעודת יתרו. כמו שבפסח, על מסות אומרים יאכלו. למה אוכלים רק מצות? למה אוכלים רק... בשביל לזכור, עם ישראל כשיצא ממצרים. והגדת לבנך. כן. אפשר לשמוע משהו, שלום, איזה פיוט ככה מטוניס של שלום הילד? איזה פיוט ככה, כן, משהו טוניסאי. בעצם, אני רוצה לומר לכם דבר אחד. אני למדתי אצל אשר מזרחי, זה היה מורה שלי. אני חיכיתי שתספר את זה. כן, אשר מזרחי היה מורה שלי. הייתי בגיל 9, אבא שלי אומר לי, תיכנס לכיתה הזאת, היינו לומדים עברית, ערבית, תלמוד תורה וצרפתית, ואני הייתי לומד עוד פיוטים. כשאמר לי אשר מזרחי, תשיר, אז היה שיר... אני חושב על חסר החיימנה, משהו כזה. תחזור עליי מה שאני אגיד. אמרתי לו, אני ילד קטן, חסר החיימנה, ילד. אומר לו, זה יצא זמר. השם מזרחי אומר לו, לאבא שלי אני זוכר את זה, כמו שאני עכשיו שואל איתכם יחד. לכן, השם מזרחי היה חזק, חזק במה? בשינוי מחול לקודש. זאת אומרת, כשהוא לוקח שיר ערבית, כן? משנה אותו למילים של קודש, אבל המילים מותאמים לערבית עצמה. למשל, אתן לכם משל. אל מלך נאמן גואליה, לא נחשבק חוואן יא גליה. זה בערבית. למשל, אל-חיש רחימנה, אל-עשרה סעבנה. תראי, המילים שלו... אותו משקל, אותו משקל. מותאמים, חבל לך, אז אתה לא יורד לא מהמקם ולא מהמשקל ולא שום דבר. למה? כי המילים מתאים ומותאם ככה. זה היו ככה בטוניס עושים פיוטים. כל הזמן. אפשר לשמוע פיוט, שלום. אני יכול לעשות לך בית אולי. בוא נשמע משהו. אני עזבתי את הפיוט, הלכתי לשירה ערבית, זה הבעיה שלי. מה אפשר לשמוע מאשר מזרחי? אשר מזרחי, כן, למשל, גואליה, בית אחד מגואליה, למשל. אורקסטרה. אין סבא, סבא, שבן.
שמשי עדי מתי תבו תבו אלו תזרח שמשי עדי מתי תבו תבו אלו תזרח שורשי עדי עני שורשי עדי עני שורשי עדי עני יביש יביש ולא יפרח גואלי אל מלך נאמן כל הכבוד. הרב אליהו, אתה עושה כיף של החיים שלך, אני רואה. תענוג. סוף סוף הגיעו לך זמר טוניזאי, עוד הושבנו אותו לידך, אתה כולך... אני פה עד מחר, חביב. הרב אליהו ישראל, מה אתה אומר? הסגנון שירים שלכם עכשיו בשבת השתנו עקב הצילומי התוכנית, או... זה אמרתי לאשתי... זהו. זהו, השטיפה מהמערב והמזרח ככה כבשו אותנו. זה הולך להשתנות. אני הבנתי שצילמת לאשתך את המאכלים וביקשת את זה לשבת הקרובה, יכול להיות, או... זה בטוח, בטוח. סתם כבר בשבת גם כפי, אגב. הרב אייל ישראל, תן לנו סיפור טוב לפרשת יתרו. טוב, אז זה סיפור שסיפר רבי שלמה קרליבך על עצמו, שהוא היה בבלגיה פעם אחת, באנטוורפן. ונכנס לזה בית מדרש חסידי, והוא כמובן ישר הלך לספרייה, רואה איזה ספר שהוא לא מוכר, הוציא, פותח, רואה משהו מדהים. רואה שהמחבר לקח איזה משנה אחת במסכת כלים, שזה מסכת מאוד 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 קשה, משנה אחת. שואל שאלה אחת ועונה עליה 137 תירוצים על שאלה אחת. הוא אומר, מה זה תלמיד חכם כזה? מי זה? פתאום הגש עליו איזה יהודי חסיד מאחוריו, אומר לו, אני אחיין של זה שחיבר את הספר הזה. אמר לו, באמת, מי זה? אמר, זה הדוד שלי, יהי זכרו ברוך, השם יקום דמו. הוא אומר,
מה קרה? הוא אומר, אנחנו, אותו יהודי שחיבר, היה חסיד קוז'ניץ, והוא היה בקרקוב. כשהתחילה השואה, לקחו אותו ואותי ביחד, אני אחיין שלו, והגענו לאושוויץ. איכשהו הצלחנו ככה לשרוד חודש, חודשיים, שלוש, ערב אחד הוא מגיע אליי, לפני שאנחנו הולכים לישון, הוא אומר לי, אחי, אני הקדוש, אני מרגיש שמחר, זהו, לוקחים אותי לתאי הגזים, ואני רוצה למסור לך את הצוואה שלי. הוא אומר, אתה יודע שאני בקי, הוא היה עשיר גדול, מצד שני הוא היה עובד השם עצום. והוא ידע את כל השס, בבלי וירושלמי בעל פה. הוא אמר, מאז שהגעתי לשואה, לא הפסקתי ללמוד בעל פה כל הזמן. בבלי, ירושלמי, כל הזמן. לומד, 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 לומד. היום בבוקר, התחלתי מסכת מועד קטן, והגעתי לדף זין. ואני מבקש ממך, שאם אתה תצליח לצאת מפה בחיים, בבקשה, הצוואה שלי, תסיים את המסכת בשבילי. זה הצוואה שלי. וכך היה. מספר אותו אחיין שמי יודע שבזכות הצוואה הזאת באמת נשארתי בחיים. ואז רבי שלמה מסיים ואומר, השישה מיליון שנרצחו השאירו לנו גם צוואה. כל אחד מהם התחיל איזה מסכת, כל אחד מהם התחיל איזה משהו. הצוואה שלהם אלינו, מה שאנחנו התחלנו, תסיימו אתם. המעשה הטוב שהתחלנו ולא הצלחנו לסיים, תסיימו אתם. התפילה שהתחלנו ולא הספקנו לסיים, תסיימו אתם. ואת הצוואה הזאת תעבירו גם לילדים שלכם. אז זה עם ישראל. עם ישראל זה המסורת הזאת שעוברת מדור לדור עם כל מה שעברנו בכל הדורות, אבל ההקשות הזאת על להמשיך את הלפיד הזה, כמו שאנחנו רואים פה, את המסורת שעוברת, זה הכוח שלנו, וזה הכוח של התורה הקדושה שניתנה דווקא לעם ישראל. חזק וברוך, חזק מאוד. אני בכלל אוהב את רב שלמה קרליבך, אז וזה כל מעניין סיפור. מה שהוא אומר, שהרבה שואלים, הרי היה לנו את רבי שמעון בר יוחאי, את רבי מאיר בעל הנס, היה ראשונים, היה גדולי האחרונים, היו אנשים ענקים, אנחנו כאלה אנשים קטנים, מה, בשבילנו יבוא המשיח? אנחנו כאלה פצפונים. אתה לא יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת, אבל לפי מה שהוא אומר, אנחנו באנו רק לסיים. רבי שמעון עשה את הכל, רבי מאיר עשה המון, כל אחד עשה משהו, אנחנו בסך הכל צריכים לסיים, לא צריכים להיות כאלה גדולים, לתת עוד כמה גרמים בשביל למלות את המכסה. מילה של לסיים, שהוא אמר כבודו, זה לא עניין, אנחנו צריכים להמשיך ולסיים. הוא, הרי מה זה אסור ומותר? תמיד יש גבול מפורז. לסיים, זאת אומרת, תעשו כמה שאפשר, ולסיים את המצב עד שככה הוא אז ייתן לכם, לא נכון. פתאום אתה לא יודע, יום מהימים, המשיח יבוא. ולא עליך המלאכה לגמור, נכון. הוא אז, אז הוא ימשיך להגיד לך, אדוני, תסיים, אני פה. אף אחד לא יודע. אוקיי. ואנו כולנו מחכים למלך המשיח. אמן. איזה חיוך לבשת. סודה, לא, פעם ראשונה שאני שמעתי בכלל שלנוסעים יש כזה חג, אז לא ידעתי בכלל על החג הזה. סוף סוף, לא? כן, הגיע הזמן. אבל אני אגיד לך משהו. יש עוד אחד השאלה ששואלים, זה יתרו, היה לו גם שבע שמות. יתרו זה שם אחד מתוך השבע שמות. אז שואלים למה היה לו שבע שמות? כי גם היה לו שבע בנות. וזה אחת, זה כל פעם היה צריך פשוט לקחת נדוניה לכל בת ולחתן אותה, ואחרי זה מכריז על פשיטת רגל ומשנה שם, וככה היה עושה שם. זה גם מבחינת ארגון, זה יכול להתאים מאוד הדבר הזה. אבל אני מנצל את הדבר הזה של הדבר הזה, שכל פעם אני מנסה לדבר על זה, על העניין של שידוחים, וכל האלה שמוקבי שידוחים, דברים כאלה, כי כל פעם אני, ובסוף נגמר הזמן, אז באמת עכשיו אני מנצל את זה, ששתי טיפים אני אתן פה לכל המשודחים בעזרת השם, שבעזרת השם נמצאו זיווג ובית נאמן בישראל. אז קודם כל, אחד הדברים זה צריך להתפשר. אנשים לא מתפשרים, אתה מבין? יש אחד, מקשרת על השטחנית, אז הוא מתחיל, אתה יודע, מחפש רק מראה, שתהיה גבוהה, שיער כזה, עיניים כאלה. אומרת לו בשטחנית, בסדר, הבנתי, מה לגבי מידות? שמאל, מדיום. אתה מבין? צריך שיהיה פה לא רק מראה. עכשיו אני, יש את אלה המעוקבים שמביאים להם שידוחים וכל מיני, אתה יודע, זה אחד שכל פעם, זה, לא. מה את אומרת עליו? לא. מה את חפשת? אני מחפשת, היא אומרת, מישהו שאני יכולה להישען עליו. בסוף הביאו לה מקל. קצת זה. אני אגיד לך גם משהו בדבר אחד, טיפ גם לכל הזוגות הנישואים. תן
לאישה להחליט על הדברים הקטנים. תגיעו כמה שפחות הביתה. כן, לא. חס וחלילה. תן לאישה להחליט על הדברים הקטנים. אתה תחליט על הדברים הגדולים. עכשיו, מה גדול ומה קטן, זה גם אתה מחליט. בסדר, זה ה... אני אספר לך קצת על השידוכים שאני עברתי. אני, איך אומרים, עברתי מסכת שידוכים, אתה יודע מה שאני... כן, אני לא יודעת בכלל שנשים מדברות בלשון רבים מטעם צניעות. מאיפה אני אמור לדעת את זה? תחשוב פעם ראשונה שלחו אותי לשטחנית, אבין היא אומרת לי כזה, אני באה כזה, אומרת לי, בואו, כנסו. אומרת לי, אתם רוצים לשתות מה? שמעתי לו, אנחנו רעבים. לא ידעתי כלום. הייתה פעם אחת איזה שידוך אחד, שאומר לך, לא הגעתי לשידוך, הגעתי לרעיון עבודה. אומר לך, באמת, לא שידוך, תקשיב טוב, רעיון עבודה. אני נכנס, החזיק העט ביד. אמיתי סיפור, אמיתי, אמרתי כזה, שבת, ישבתי, פחדתי. אמרתי, ספר לי בכמה משפטים על עצמך. לא, לא הגעתי שידוך, הגעתי רעיון עבודה. היא אומרת לי כזה, איך אתה רואה את השולחן שבת שלך? אמרתי לה, מת שמאלי, נו, מה זה השאלות האלה? היא אומרת לי, שאלת השוטרים, תגידי מה זה, אמרתי, כן, לא התקבלת. לא יודע, יש כאילו זה... אבל עוד טיפ אחד לכל האלה שבאמת לא התחתנו עדיין, זה כל הדבר הזה שההורים מתערבים. תפסיקו להתערב, תנו להם לבד, תנו להם לבד. אתה אחד שמצא סוף סוף מישהי, כל פעם שאני מוצא מישהי, אמא שלה אתה מבטלת את זה ברגע האחרון, לא רוצה, לא רוצה. אמרו לו, תשמע, תמצא לך מישהי שדומה לאמא שלך, אז הוא מצא, ואמא שלו רצתה, אבל אבא שלו לא רצה. יעקב חמו, אני רוצה חזרה אליך, דוקטור שימוני. אנחנו דיברנו על הצלת סמכויות, דיברנו על יתרו, על העצות החכמות שהוא נותן למשה רבנו. אתה בתור יועץ ארגוני, אני ניגשתי ארגון, איך אתה יכול לסדר את זה שלדוגמה בארגון יש 100 עובדים וכולם יודעים בדיוק את התפקיד שלהם מבלי לטעות? אפשר לסדר דבר כזה? יש דבר כזה? כן, זה נקרא הצלת סמכויות. הצלת סמכויות, איך אני עושה את זה? אני חושב שגם את זה יתרו מלמד אותנו. תשימו לב, הוא בא, הסית את עצותיו וחזר למדיין. הוא לא נשאר לעשות לו את זה. ברגע שאנחנו, כשאנחנו עובדים עם הילדים שלנו לצורך העניין, ואנחנו עושים להם את הדברים, אנחנו לא מחנכים, לא מגדלים, לא מפתחים ולא עושים שום דבר, בוודאי לא מאצילים סמכויות. אני חושב שזה אחד הדברים הגדולים אצל יתרו, כפי שאני לפחות קראתי את הפרשה, זה שהוא בא, אמר את שלו, הלך והשאיר למשה לעשות את העבודה. הצלת סמכויות, המשמעות שלה לתת לאנשים להתנסות. אני לא מאמין בלזרוק אנשים לבריכה ולעזוב אותם, אבל אני כן מאמין בלזרוק אותם לבריכה ולעזור להם לשחות בתוך הבריכה. מבחינתי ומבחינת הייעוץ הארגוני, ושוב אני מתייחס לייעוץ הארגוני המודרני ביותר, היועץ הוא נותן עזרה. כלומר, אם אני יועץ לך, בדומה לפרקטיקה הפסיכולוגית לצורך העניין, אני עוזר לך לעזור לעצמך. אני לא עושה בשבילך, אני לא פותר לעצמך את הבעיות, אלא אני יחד איתך על מנת שאתה תפתור את הבעיות שלך. אני יחד איתך על מנת שאתה תתמודד נכון בעולם הזה. ואני חושב שיתרו עשה את זה נפלא, אמר והלך. יפה. יפה מאוד. השאלה הוא יכל לעשות משהו, שם היה בחירה של אנשי אמת, שונא בצע, אנשי חיל. רק משה רבנו יכול לעשות דבר כזה. כתוב, ואתה תחזה בזוהר. כתוב, ואתה תחזה בחוכמת הפרצוף. היה מסתכל לפי צורת העיניים, לפי המצח, לפי הרבה הרבה חוכמת הפרצוף. בהחלט, ואני חושב איזה מסר עובר לנו. אחת הסיבות זה יתרו, מאיפה הוא קיבל פתאום את הדבר הזה, את המחשבה להגיד למשה רבנו מה לעשות. אומרים שבגלל שיתרו חזר בתשובה, הוא קיבל סייעתא דשמיא לתת עצה כזאת למשה רבנו. החזרה בתשובה באותו רגע, הוא קיבל סייעתא דשמיא, ובאותו רגע הוא הביא משהו חכם. זה הרי מי מביא לנו את המחשבות? הקדוש ברוך הוא. כן, אז הדבר הזה ספציפית. אבל שים לב איך... יפה מאוד, יישר כוח. אנחנו נסיים הפסוק שמופיע לקראת סוף הפרשה שתפס לי את העין. ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. וקשה להבין לכאורה, למה במקום שהשם נמצא בו יש ערפל? היה הגיוני יותר שככל שמתקרבים אל השם, נראה אור גדול ואין סופי, לא? מכאן מלמדים אותנו חז"ל יסוד ענק בחיים, שדווקא במקום של ערפל, במקום של קושי, במקום של חוסר בהירות, של חוסר ודאות, דווקא שם נמצא השם, כמו שאומר רבי נחמן מברסלב, ואפילו באסתרה, שבתוך האסתרה, שם נמצא השם יתברך. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו, לפעמים נדמה לנו אולי, אבל הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף פעם. הקדוש ברוך הוא נמצא שם כל הזמן, כל הזמן. רבותיי, ערפל עוד התפוגג, אנחנו נראה את השם יתברך באור גדול בעזרת השם, רק עם סבלנות ורק עם תודות, וזה בהחלט הזמן לומר תודה ללהקת הבית שלנו הנהדרת, וחיות כפיים, הרב אליהו הסוס היקר, שלום בוכניק, תודה רבה שוב פעם שבאת. היום דיברתי שמרו. הרב אייל ישראל שטרן לי, ולוואי עליי פאות יפים כאלה, הרב יעקב חמו הסטנדאפיסט שלנו, ודוקטור שימוני, הלוואי שנצליח ליישם, כי הוא זה ממה שלימדת אותנו. ננסה. תודה רבה ליובל טייב, מספר אחד. תודה רבה. אני בכוונתי לעזוב את השולחן עם כל האוכל שעליו,
אבל לפני כן אני אודה לבת אל המקסימה, בת אל, את נהדרת, את בת מצפון הארץ עם כל הכל טוב הזה, אני מודה לך ממש על הקיילה ועל, ועל היויו, ואפילו קיבלתי פה רשימה מפורטת, תקשיבו, קיילה, עלי טרד וננה עם בשר, צדיק כתף רעוללה, ושועית, וואו, מוגש עם קוסקוס, מקרו, דוגות סולת ותמרים, פריקסה שאף אחד לא נוגע בו, יויו, עוגות ו... תקשיבו, כל זה השולחן הטוניזאי, זו הייתה פרשת יתרו, תודה רבה לכם, אנחנו נסיים את התוכנית כמו שבעצם נכנסים לשבת עם מוזיקה טובה. שלום, אפשר סיבוב מוזיקלי יחד? איך שם? הלכת תקבוס את חל. יאללה, יאללה. יאללה, תזמורת. אין בעיה, אין בעיה. يزيلت الخال والشافر يا فايق ابنة تجيلة يزيلت الخال والشافر يا فايق ابنة تجيلة حرق على الجمر ارضى واشخف على خليلك على خدك بوس دخال على خدك على خدك بوس دخال على خدك على خدك بوس دخال زادتك حسن وجمال على خدك على خدك احلى بص تحلك عين عسلة وقد ما انتبت فيها تحلى وقد ما انتبت فيها تحلى زادتك حسن وجمال وزادتك حسن وجمال على خدك بص تخال بص تخال على خدك على خدك بص تخال على خدك على خدك بوس الخال زادت حسن وجمال على خدك بابا صفاتك بوس الخال اللي حلاتك ما بقى صفاتك بوس دخال اللي خلاتك يا يا ليل ما بقى صفاتك بوس دخال اللي حلاتك يا ديني روحي وتاتك يا ديني روحي وتاتك يا ما عملت في حال يا ما عملت في حال يا ما عملت في حال على خدك بوس دخال على خدك بوس دخال على خدك على خدك بوس دخال على خدك على خدك بوس دخال زادت حسن وجمال على خدك او يا لا لا سايرين الفرح البرد عليكم يا سايرين
زيتونة على إشكار كريك الوال يا زيتونة زادت كل وش ما عدك نونة أنا ليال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